ככה להיפוך עוברים, רזיאל פריגן, אתה לאחרונה הוצאת הספר בשם שם עם מזל, נכון? הוא מנחה את ההורים איך לבנות שם שמעניק לנושא אותו את מיטב היכולות הקוגניטיביות, החשיבתיות, כולל יכולות של להיות שמח, להיות ילד מאושר, והכי הרבה להיות ילד אוהב. כן, אנחנו כבר הקדשנו תוכנית מיוחדת לנושא הזה של שמות, ועוד נדבר על זה בתוכנית אחרת. אנחנו רוצים להודות לך שהגעת אלינו. בבקשה, מילה לסיום. סיכום. אני רוצה לסייג את כל מה שאמרתי כאן ולומר שישנו מושג שנקרא תודעה בונה מציאות. אם בתודעתו של אותו מנחה, אותו מורה, אותו מוציא עין הרע, אין את ההבנה, אז סגולה לא זו בלבד שלא תעזור, יכול להיות שהיא תקלקל. יכול להיות שהיא תקלקל. לכן תודעה בונה מציאות, אם התודעה שלו היא תודעה לא נקייה מפנייה אישית, היא פנייה של לצורך לעניינים אינטרסים אישיים של אותו מנחה או מנחה לצורך העניין, יכול להיות שזה יכול להיות בעיה. כן. צריך לברר שבאמת האדם יודע, זאת אומרת, הוא אכן יודע. בוודאי ששרלטנים לא חסרים תמיד בכל נושא ובכל עניין. ידע הוא כוח, צריך לדעת. תודה רבה לך רזיאל פריגן.